נוגה אשל. למעשה אנחנו סיימנו את החלק הראשון, שרתם את כל השירים של סמבורסקי שרציתם לשיר, אבל עדיין נשאר לנו קצת זמן לסיום השעה הראשונה. אז לפני שנתחיל את החלק השני, שזה שירים לקראת שבת, רציתי לדבר קצת עם אחד מהמייסדים של זמר אשל, שעומד כאן לצידי, ברק פז. שלום ברק. שלום עומר. מה שלומך? מצוין, טוב, תודה. רציתי לשמוע ממך קצת, איך בכלל התחיל הפרויקט הזה? זה מרשת, אתם קיימים כבר שנתיים בערך, נכון? נכון, אבל שנייה לפני זה תרשה לי להגיד שאנחנו שמחים ונרגשים להיות כאן בחצר המקסימה הזאת של כל ישראל בירושלים. יש לנו עוברת גם בשירה למאזינים בבית. בהחלט כן, וגם אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אתכם. איך הכל התחיל? אז הכל התחיל כשנפגשנו חברי זמר אשל באינטרנט, בפורום שעוסק במוזיקה עברית, בתפוז, ולאט לאט החלטנו שאנחנו רוצים שהשירים שאנחנו אוהבים במיוחד, מתוך הזמר העברי, השירים הישנים, כמו ששרנו כאן, עד קום המדינה, יהיו יותר נגישים, יותר מפורסמים, יותר ידועים, ולא ייעלמו. אז הבנו שסתם מלהיפגש שבעתנו ולשיר אותם